צחוק צחוק, חיוכים חיוכים. עכשיו תגידו לי שהמדינה היא נורמלית, אני אומר לכם לא. נגיד שכולכם באתם בגלל הסטנדאפ, לסטנדאפ שלי, לרמזורים, לכולם. היום אני מצטער מאוד, לא יהיה זמן לזה. אדוני אסף, אתה משה כחלון. יש לך גם השם של משה וגם כחלון. אתה יודע מה זה כחלה? לא יודע מה זה כחלה. כחלה זה האיפור ששמים על העיניים של הכלה. מאחר ואתה חבר כנסת רציני ומוכשר מאוד, אני מבקש ממך לא להיכנס לפרטי החקירה. תודה רבה, כבוד השר המוכשר, מתוך כל השרים שיושבים כאן. באמת, עבודה מקצועית, ובתקופה שבלתי אפשרית, בתקציבים הדלים שנותנים לך. היו לנו הרבה מאוד דיונים, פחות שני דיונים, אני זיכרוני לא מתעני. גיליתי שהשם האמיתי של אלי ישי זה אלי ישייקביץ' ואברהם מיכאלסקי. חבר הכנסת מולה, די! די! אני רק הרחמתי, לא אמרתי כלום. חבר הכנסת מולה, זה שלבשת עם חולצה ירוקה זה לא אומר שיש לך אור ירוק להפריע. חבר הכנסת מולה, פשוט מפנים. האיש בירוק. מסעוד גנאים, בבקשה. שמשום מה חברי הכנסת היהודים מתעקשים לקרוא לו מסעוד גנאים. זה בעין עם נקודה שזה רן, לא גימל ולא בטיח. אבטיח בלי גרעינים. זו המצאה הכי גדולה. חלק מחברי הכנסת כאן, היהודים, לא יודעים לדבר עברית. או מגמגמים, או מדברים בעברית עילגת. אתם מביכים אותנו, חבר'ה. אתם לא יודעים לדבר עברית. למען ירושלים. לא יחשה, ואם יש צורך למען ציון לא יחשה. אבל אם אנחנו אומרים את הדברים... ציון לא אשקוטו למען ציון. לא, לא, לא. אתם רוצים לעסוק בחידון תנ"ך, אנחנו ערוכים לזה, אבל... אתה הורג אותי, אתה הרי אחי, אתה הרי אחי, אתה הורג אותי, אתה הרי אחי, אתה הרי אחי. ואני מבקש שמי שיקריא שיר לא יקריא את הפזמון פעמיים. חבר הכנסת זאב! חבר הכנסת זאב! משפט אחרון. ולכן... חבל שאני אפילו לא התחלתי לדבר, אני לא... אז זה היה עד עכשיו חימום? ולציבור הצופים שלנו, זאת אומרת, אלה שהם, אתה יודע, סובלים מנדודי שינה בלילה ואין להם משהו יותר טוב מאשר לראות את ערוץ הכנסת. אני רוצה לגלות לכם סוד שערוץ 99, רואים אותו המון אנשים. כתובת הפייסבוק שלי זה יוחנן פלסנר באנגלית, Y-O-H-A-N-A-N פלסנר. P-L-E-S-N-E-R. אמרתי לכל הקבוצה שלי בפייסבוק שבין 4 ל-5 תהיה הופעה, ומי שרוצה דש עם שיר יכול להתקשר 0523. אנא סמסו ל-0505-211919 ולא ללחוץ לבת אחד משום שיהיה אומץ על הקווים. אדוני, גברתי. בואו נתחבק, אולי בעוד חיבוק שתראו גם את הפנים שלי. הוא כתב את השיר Blowing in the Wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. בוב דילן, כל הכבוד. תודה, אני מאוד מודה לך. רגע, שנייה, שאלה, הצעה לסדר הדיון, או מה? כי חבר כנסת חסון נרשם לפנייך. אתה יכול לוותר לי? רוצה לסיים באמירה הזו להודות לצופה בנו צפיקה ברוט, ש...
שטרחת והיית איתנו את כל התוכנית. אנחנו מאחלים לך שיהיה לך עוד שעה, שעתיים של שינה. תם סדר היום, ישיבת הכנסת נעולה.